שמעתי. רשתת על ענייני שבועות. נאמר בשבועות תפרש צדיק ת' בירושלים. כתוב אנוכי השם אלוקיך. וכן בזוהר נודע בשערים בעלה. מקשה. למה שינו חז"ל מלשון הכתוב לקרוא את חג העצרת בשם מתן תורתנו? שבהתורה נדגשה חג הזה בשם הבאת ביקורים. כמו שכתוב ביום הביקורים. ובאו חז"ל וקראו אותו בשם מתן תורתנו. והעניין הוא, זה חז"ל, לא שינו כלום. אז זו התשובה. מה התשובה? חז"ל לא שינו. אם הם לא שינו, אז תסביר לי למה זה נראה אותו דבר. זה מילים שונות הרי. רק באו לפרש את עניין הביקורים. מה זה ביקורים? דהנה כתוב, יעלוז שדה וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער. וההפרש בין שדה ליער הוא שהשדה עושה פרי, ויער הוא אילן סרק שאינו עושה פרי. עובר עוד דבר, שעניין שדה נקרא בחינת מלכות, שהוא בחינת קבלת עול מלכות שמיים, שהוא עניין אמונה למעלה מהדעת. אבל כמה הוא שיעור האמונה? כמה אמונה צריך בשביל להוציא פירות? כמה מלכות צריכה להכות באור? אומר, לזה יש מדידה, דהיינו, שהיא צריכה למלות ממש באותו שיעור כמו הידיעה. זאת אומרת, כשאדם אומר אני מאמין, שואל כמה אני צריך להאמין, עד כדי שלא יהיה לך ספק, כמו שאם היית יודע את הדבר, שהביטחון שלך בדבר יהיה בשיעור הידיעה. ואז נקרא שדה אשר ברכו השם. היינו, שעושה פרי. אז למה שלא תהיה ידיעה? כי אמונה אתה מייצר. וידיעה באה לך מלמעלה. היינו, שעושה פרי. שרק על דרך זה יכול להידבק בו יתברך. יעד שאינם עושים שום הגבלות עליו, מטעם שהוא למעלה מהדעת. כל ההגבלות של האדם היא רק בתוך הדעת. מדוע? אם אני יודע משהו מטעם עצמי, אני יודע, נגיד, שאם אני לוקח עיפרון ומקשקש על הדף, אז יהיה קשקוש על הדף. אומר, הידיעה הזאת מפרידה אותך מהמורה. למה? אני רואה את חברי ואני שואל אותו מה שמך? והוא אומר לי ראובן. עכשיו אני יודע ששמו ראובן כי הוא אמר לי ואני שמעתי ופירשתי את מה שהוא אמר לי ואמרתי קוראים לו ראובן, ואומרים לי שהידיעה הזאת מפרידה אותי מהבורא. לעומת זאת, אם הבורא היה אומר לי שמו ראובן והייתי מאמין לבורא ששמו ראובן, אז זה נקרא שהייתי דבק בהשם. לא מובן, אבל זה יכול להיות מאוד מובן אם נסתכל על זה בצורה אחרת. כאשר אני אומר, אני יודע ששמו ראובן, אז נכנסתי לתוך גאווה פרטית, לתוך ידיעה פרטית, והבדלתי את עצמי לרשות אחרת מהבורא. ברגע שכל הידיעה שלי היא באה מהבורא, ואפילו שאני הסתכלתי עליו ושמעתי אותו אומר לי ראובן ושייכתי את זה לכך שהבורא דיבר דרכו והבורא אמר לי ראובן, זאת אומרת שאני פרט בתוך אותו כלל. והשאלה היא אם אני יונק מעצמי, לי יורי ואני עשיתי לי, או שאני יונק מהכלל. ואם אני יונק מהכלל, אז הכלל הוא עיקר ואני אתפל. ואז אני דבוק בכלל. אבל אם יש את הכלל כפרט ואני גם פרט, אז זה בית רשויות.
אז יש את הרשות שלי, יש את הרשות של הבורא, חס ושלום. ואז כאשר יש בית רשויות, אין אחדות, אין אור חוכמה, יכול להתקבל מתחת לפרסה במקום הפירוד. הוא לא יכול להתקבל במקום שיש חלוקת רשויות, אלא רק ברשות, כמו שבת, מבחינת רשות היחיד. לכן כל פעם כשאנחנו יודעים משהו, אם לא משייכים את זה לבורא, או תואמים משהו, טעים לנו משהו, או אנחנו נהנים ממשהו בגוף, ולא משייכים את זה לבורא, יוצא שאנחנו נהיינו גנבים. מה גנבנו? את הפרטיות שלנו גנבנו, כי זה בעצם של הבורא, ולקחנו אותה לעצמנו. אז מה עושה הברכה? כאשר אני מברך על משהו, אומרת שפעלתי באמונה. אני יודע שאני פרט כחלק מכלל, וכחלק מכלל מותר לי לקבל מהכלל. אבל אם אני פרטי לבד, ובאתי ולקחתי מהכלל, אני גנב. מה שאין כן ידיעה, שהוא מגביל. במה הוא מגביל? בפרטיות. לפי שיעור הידיעה, שהיא תלויה בשיעור הפרטיות, ועל כן הפרטיות נקראת מקום צר, מצרים. כך הוא הגדלות, והוא נקרא אל אחר דיסטרס ולא אבית פרד. לכאורה יש עץ, אבל זה לא פירות, אילן סרק. לכן נקרא יער. מה זה יער? עצים, עצי סרק שלא עושים פרי. אבל בין כך ובין כך, נקרא שניהם מבחינת קצוות, אלא שצריך להיות מבחינת עמודת אמצע איתה. היינו שהוא צריך לידיעה גם כן. אז אני לא יודע כלום, אז אני אגיד שהשם יגיד לי הכל, וזהו. אני מאמין לו להכל. מה שהוא יגיד לי אני אעשה, מה שהוא יגיד לי אני יחשוב. אומר לא מספיק. רק להיות בעל אמונה, גם לא מספיק. עד שאני מסכים להיות בעל אמונה ולהיות פרט בתוך הכלל, נעלם, גמרנו, אני לא קיים יותר, אין אני. אני כנר, בטל בפני אבוקה, כמו מבחינה א', אני מעובר בתוך הבורא, אומר לי, לא, לא מספיק. אני רוצה שתהיה לך ידיעה, וכשיש לך ידיעה, אז תקבל אותה למעלה מהדעת. כי אם אין לך ידיעה, אז זה לא למעלה מהדעת. לכן אומר, צריך ידיעה, אבל בתנאי שלא יקלקלו את האמונה למעלה מהדעת. ואנחנו יכולים להוסיף. לא רק בתנאי שלא יקלקלו את האמונה למעלה מן הדעת, אלא עוד יותר מזה נדרוש ממנו. שבגמר תיקון גם הידיעה תשמש להדגשת והגדלת האמונה. כמו השימוש בשכל להגברת האמונה. יוצא שכאשר אדם משתמש בידיעה שכלית, למשל הוא בא לדון מי הוא הבורא, או מה היא הבריאה, או מה הקשר בין הבורא לבריאה, ובין הבריאה לבורא, ומה המושאים שעליהם צריך לפעול כדי לייצר את הקשר בין הבריאה לבורא, ומה צורת הפעולה על אותם מושאים, ומה הקשר בין המושאים האלה, ולמה הם נועדו, ומה התפקיד שלהם בעולם, וכן הלאה. הרבה דיונים שאנחנו דנים בהם. אז כאשר אנחנו דנים בהם, אפשר לומר, בשביל מה לדון? שהבורא יגיד לי, וזה הכל. לא, לא. אני רוצה שאתה תחשוב לבד, לפי הידיעות שלך, ואז תקבל את זה באמונה למעלה מהדעת. שכל החקירה שלי היא חקירה של חיתוך והבנת מה שאמרו לי מלמעלה. אמרו לי מלמעלה, הבורא הוא השלם. עכשיו אני חוקר, לא כדי לקבל על עצמי שהבורא הוא שלם או לא, אלא אני מקבל על עצמי שהבורא הוא שלם. אני רק רוצה פרטים בתוך האמונה כדי להגדיל את נקודות המגע שלי
עם אותה אמונה. כי הפרטים מגבירים ומגדילים את נקודות המגע שלי עם האמונה. אני לא דאג בכלל. ודאי שאם אני לא יבין בשכל, אני אמשיך להאמין. או אמשיך לקבל על עצמי את האמונה. יש בורא בעולם. ואם אני לא יבין ומישהו ייתן לי הוכחה שכלית שאין בורא בעולם, עדיין אני אמין בבורא. רק למה אני צריך את השכל, אם כך? בשביל מה צריך את הידיעה? כדי להגביר את האמונה. כמו שיש לבן אדם חבר. אומר, זה החבר שלי. יש בינינו ברית, אנחנו חברים. זה גמור, זה סגור. ופתאום בא מישהו ומוכח לי, שאני לא צריך להיות חבר שלו, בשכל, לא יעזור, זה החבר שלי. ואני רואה דברים שחברי עשה שלא נוחים בעיניי, למרות שאותו חבר שלי. רק אני מחפש בשכל את התירוצים והסיבות הטובות, כדי להגדיל את החברות בינינו. אני יוצר חוויות משותפות, אנחנו לוקחים משימות משותפות, בונים דברים יחד, כדי להגביר את האהבה בינינו. אבל האהבה כמושג היא כבר קיימת. אותו דבר האמונה. מה שאין כן. אם על ידי הידיעה הוא עובד מעט יותר טוב מהאמונה, אז תכף נאבד לו הכל. שזה שיעור המדידה. האם האמונה מספיק חזקה כמו הידיעה? או שאם תהיה לי ידיעה, אני אעבוד יותר את הבורא. משמע שהאמונה לא הייתה מספיק חזקה. אומר לו לך החבר, תגיד, אם אני, תראה שאני עושה לך טובות, רוב טובות, אז אתה תהיה חבר טוב יותר שלי או לא? אם אתה תהיה חבר טוב יותר שלי, בגלל שאני עושה לך טובות, משמע שאתה רוצה את הטובות, לא את חברותי. לא אני מעניין אותך, אלא הטובות שאני עושה לך. אבל אם אני רוצה לעבוד את המורה בכל מקרה, בין אם ייתן לי לבין אם לא ייתן לי, ואם הוא נותן לי זה משמח אותי מאוד, אבל זה לא משנה את רמת ההתחייבות שלי כלפיו. רמת ההתחייבות שלי כלפיו היא מלאה, כמו למשל בן לאב. אם הבן מפריע בכיתה אז הוא לא ייתן לו לאכול. דיינו האמונה שלו בלתת לו לאכול, סתם דוגמה, כן? היא מוחלטת. ואם הילד יפריע, הוא לא ייתן לו לאכול? ודאי שייתן לו. ואם הוא יתנהג יפה, אבא ישמח יותר. אבל זה לא מערער ולא מוסיף על זה שהוא אבא שלו. וצריך לדאוג לו לאכול. אומר, באותה מידה, הקשר שלנו עם הבורא צריך להיות אמוני כזה, שאני באתי ואני אומר, אני בנו של הבורא יתברך, או אני חבר, ואני חלק מעם ישראל, ואני צריך לאהוב את עם ישראל בכל מקרה. לא משנה מה קורה. זה חייב להיות מעבר למקרה. לכן אמונה לא יכולה להיות בתוך המקרה, שתמון בתוך זמן ומקום, שתמון בתוך הפרטיות שלי. מה אני אקבל מזה? לכן אסור שהידיעה תהיה גדולה יותר מהאמונה. אלא שהוא צריך להיות אצלו בלא חילוק כלשהו. ואז יעלות שדה וכו'. וירננו, וירננו כל עצי יער. איך יכול להיות? הרי אמרת שיער הוא אל אחר, אל אחר סטארץ ולא אביד פרי, אלא. שאז יש תיקון אפילו לאל אחר, שהוא מבחינת יער, שהוא מתחזק על ידי אמונה. וזה העניין. שאצל אברהם כתוב, התהלך לפניי והיה תמים. הוא פרש רש"י שאינו צריך סעד לתמכו. ובנוח כתוב, את האלוקים התהלך נוח. מה זה את האלוקים? משמע שהיה צריך את מבחינת הדין כדי להלך אחר האלוקים. שהאלוקים זה מבחינת ידיעה. שהיה צריך את הידיעה כסעד לתומכו.
אבל על כל פנים, סעד מהשם. אבל יותר גרוע שאין למטה ממנו, שצריכים סעד מאנשים. דוגמה, בן אדם אומר, אני רוצה לעבוד את השם, אבל אשתי מפריעה לי. זה לא שאני לא רוצה. אני רוצה לעבוד את השם, אבל החברים לא אוהבים אותי. ואתה צריך סעד מהחברים כדי לעבוד את השם? אתה צריך סעד מאשתך כדי לעבוד את השם? אומר, זה יותר גרוע, זה גרוע מאוד שצריכים סעד מהאנשים. ובזה יש שתי בחינות. זה אנשים שכל הזמן רוצים תשומת לב. הם צריכים את תשומת לב מבחוץ כדי שיהיה להם משהו מעצמם. הם לא יכולים לעבוד ישיר כלפי הבורא יתברך. אומר על העניין הזה, ישנם, על הסעד מאנשים, יש בית עניינים. ראשית, לפני בית העניינים האלה צריך לדעת דבר אחד מאוד מאוד ברור. ומי שאתה מקבל, לא אתה חייב. אם אתה מקבל מבני אדם, להם אתה חייב. אם אתה מקבל מהבורא, אז אתה חייב לבורא. להיות חייב לבורא, ממילא אתה חייב לו. להיות חייב לבני אדם, אתה תלוי בהם. אם אתה קיבלת מהם את המחמרה, אתה תצטרך לקבל גם את הביזיון. אם אתה תולה את כל אישיותך על בני אדם, אז גם כל ביזיונותיך היו על ידי בני אדם. אז מה, לא להיות חבר? להיות, אבל לתלות את החברות בקשר להשם. לא את החברות על הקשר עם החבר, אלא בקשר עם השם. אז יש בית עניינים, בחינת מתנה ובחינת הלוואה. מה ההבדל? המתנה שלוקחים מאנשים הוא שלוקחים את הסעד ואין רוצה להשיב את זה בחזרה, אלא רוצה להשתמש עם הכל חייו. והלוואה הוא שהוא לוקח לפי שעה. זאת אומרת, כל זמן שאינו כוח וחייל מצד עצמו, אבל הוא מקווה, הוא מצפה שעל ידי עבודה והגיעה קדושה וטהרה, יקנה בחינת כוח עצמית. ואז אותו הסעד שהוא לקח, נותן בחזרה. וגם זה לא טוב. שאם אינו זוכה לקנות, אז ממילא נופל. אז זה טוב לקחת הלוואה? זה יותר טוב ממתנה. יש כאלה שרוצים מתנה, אפילו תשומת לב, אפילו מחמאה. שיגידו לי שאני גדול. אבל אני לא אתאמץ אחר כך, אחרי שאמרו לי שאני גדול, לעשות עבודה מטעם עצמי, שבאמת אני גדול. אמרו לבן אדם, אתה אדם חכם. כמה ידע יש לך? מה הוא צריך לעשות? מהר לרוץ ללמוד הרבה. אבל יש כאלה אחרי שאמרו להם שהם יודעים הרבה, אמרו, אה, שמה אני אלמד? אמרו לי כבר שאני יודע הרבה. זאת אומרת, רוצים את התשומת לב כמתנה, רוצים את המחמאה כמתנה. אפילו בן אדם שמן, שמן. אומרים לו, אתה רזה, הוא שמח. אומרים לו, עשית דיאטה? אפילו בן אדם שהוא שמן, אומר, אל תגיד לי שמן. אתה אומר, שמן אתה מעליב אותי. למה? אבל אתה יודע שאתה שמן. יש כאלה שלא מוכנים להגיד כמה הם שוקלים. למה? שאחרים לא ידעו. הבושה הזאת מהסביבה, זה כי רוצים את הסביבה. הרצון לכבוד, הוא טוב או לא טוב? אז אם אני לוקח אותו כהלוואה, עוד אפשר מתוך שלא נשמע, להגיע לשמע. אבל אם לוקחים את ההלוואה, ותמיד חיים על הלוואות, ואף פעם לא מתאמצים כדי להחזיר את ההלוואה, אז שוקעים בחובות, ואז נמכרים לעבדים. ואז נהיים עבדים ללווים. למלווים, סליחה. ויש כאלה שכל הזמן חיים בחובות. כל הזמן בחובות. אף פעם אין להם של עצמם. הם לא יכולים גם להיות עם עצמם אף פעם. הם תמיד צריכים גירוי חיצוני מיידי שיזיז אותם. כי אין להם שום דבר מצד עצמם. ונחזור לעניין, לעניין. שעניין מתן תורה ולא קבלת התורה, הוא מטעם שאז זכו לבחינת נותן התורה.
ולא רק למתנה. כמו שכתוב, רצוננו לראות לא את המתנה, אלא רצוננו לראות את מלכנו. לכן העיקר, מה שזכור לבחינת נותן התורה, ואז נקרא שדה אשר ברכו השם, זאת אומרת לשדה שעשה פר. וזה עניין הביקורים. ראינו מהפרי הראשון, ראשונה שבשדה. שזה סימן שזכה לנותן התורה. והכרה השלמה. לכן אומר, הרמי. בלשון שכשאני לעצמי, אני רמי. אבל אני רמי, אני פרט, שנקרא רמי, שעובד את אבי. דיינו, שאני חלק מכלל. אני עובד את אבי שבשמיים, שמקודם היו לי ירידות והרמומיות. ועכשיו, מבחינת קשר של קיימה. כי אני מסתכל ורואה בפירות שלי בחיים, שזה אומר שאני עבד אבי. אבל אם הפירות אומרים, ראינה את פירותיי כמה אני גדול, אז אני רמי שאבי עובד אותי. הרמי אבי עובדי. למה? תראה כמה אני גדול, שאני צריך לקבל את המשכורת ממנו. הוא חייב לי, כי אני כזה גדול. לכן פרשו חז"ל שעניין ביקורים הוא עניין מתן תורה. שמה זה מתן תורה? שזכו לבחינת נותן התורה. לכן יש קשר בין הביקורים לבין מתן תורה. ובזה הוא עונה על השאלה. למה חז"ל שינו את הלשון? וקראו לו מתן תורה, במקום ביקורים או חג העצרת. כי הבאת הביקורים, שאני אומר, ערבי עובד אבי, זה מראה שקיבלתי את נותן התורה, שהתחברתי עם נותן התורה, ולכן זה הפירוש, מה זה מתן תורה. אם יש אמונה שלמה או אהבה, אז בשביל מה, אם יש אמונה, אז בשביל מה צריך את הידיעה? אם האמונה שלמה, מה הידיעה תיתן לי? פירוט. בשביל מה אני צריך את הפירוט אם יש לי כבר את האמונה? אז לכאורה אני מסתמך על הפירוט ולא על האמונה. אתה מרגיש בה יותר טעם. אתה לא תפר אותה, אבל תרגיש בה יותר טעם. למשל, הרופא אמר לך שאתה צריך לאכול חסה, כל יום חסה אחת. מותר לך לשים לימון ושמן זית ולצרף לה קצת עגבניה ועלי בייבי ומותר לך גם קצת נבטים לשים ואתה יכול לעשות, לשים קצת קרוטונים ושמן זית אבל סוף כל סוף אתה צריך לאכול את החסה. אז אפשר לאכול את החסה לבד ואפשר לאכול את החסה עם הרבה טיבול מסביב. אז השכל בא לטבל את החסה. אבל את החסה צריך לאכול. אני יכול לאכול אותה עם טעם, ואני יכול לאכול אותה בלי טעם, אבל בכל מקרה אני אוכל אותה. לכן הגוף, האמונה נמצאת בראש, כדבר כללי. והגוף בא לפרט את אותה אמונה, כדי לחוש את הטעם שבאור החוכמה. יכול להיות שיש לי אמונה, אבל אני לא נהנה ממנה. אני חבר, אבל אני לא נהנה מהחברות הזאת. אני לא חבר רק אם אני נהנה, אבל אני רוצה ליהנות מהחברות, אבל בכל מקרה אני אהיה חבר. והנאמנות שלי היא תהיה בלתי מסויגת בכל מקרה. חבר שמתחיל לעשות חשבונות, מה אני מקבל מהחברות הזאת? אולי אני יכול להשיג חברות שאני אקבל ממנה יותר? הוא לא, הוא חבר בשביל המתנה. חבר אמיתי הוא חבר בכל מקרה. רק מה, בתוך החברות מנסים לייצר איזשהו תענוג. אבל לא בגלל התענוג חברים. וזה הבדל גדול. עד כאן היום, תודה רבה.